מה הגדרתם אני שלא מאפשר לכם להיות ולקבל עוד הרבה יותר מעצמכם ומכל העולם? להתעורר עם שרונה שיחות פורצות דרך ליצירה של מציאות אחרת. מוכנים להיות מעבר לכל הגדרה שלא מאפשרת לכם להיות ולקבל יותר? שואלים איך? תקשיבו ללייב המליב הזה ותדעו גם. ערב טוב לכולם. איך עבר שבוע מהר? מה זה? הנה, אפילו תרים מפינלנד כל שבוע, איזה כיף לי. אני שמחה שאתם פה איתי כל שבוע. טוב, שרונה הדר חורי, מנחה מוסמכת של Access Consciousness. כל שבוע אנחנו עולים פה לשיחה בנושא אחר, שאני מקבלת מדי בוקר, איך אני יכולה להיות תרומה גדולה יותר בעולם הזה. זו השיחה 15 שלנו, מתוך התוכנית שקראתי לה להתעורר עם שרונה, וכן, זה כבר בשבע וחצי בבוקר, אבל זה בהחלט, כל הרעיון כאן זה להתעורר. אז, זה קטע, כי היום התחלתי קורס יסודות, המחזור ה-41, ושאלתי את עצמי במה אני יכולה להיות תרומה להם, והייתי מוכנה להיות תרומה להם, ואז יש שאלה שאני תמיד שואלת בתחילת הסדנה, אם יש איזשהו שינוי, איזשהו משהו שהייתם מוכנים לקבל מהקורס הזה, מה זה היה? ואז מה אומרת הבחורה המדהימה? היא אומרת, הייתי רוצה להיות יותר אני. ולא יכול, לא יודעת אם לצחוק או לצחוקות, כי מה שקיבלתי בבוקר שאנחנו הולכים לדבר עליו, זה מה הגדרנו את האני שלנו, שלא מאפשר לנו לקבל יותר מעצמנו, ולקבל יותר מכל מי ומה שנמצאים סביבנו. אז קטע. איך הכל מסונכרן. היא כמובן קיבלה את מה שהיא ביקשה בחמש דקות הראשונות של הקורס. אני תמיד מראה בעצם, שתכף אנחנו נדבר על זה, שברגע שאני כבר מוכנה להיות אני יותר, אז קיבלת מה שרצית מהקורס, עכשיו שחררי מהציפיות, ובואי תסכימי לקבל עוד הרבה יותר. אז זה מה שאני עושה בקורסים. מהר מאוד אנשים קולטים שמה שהם ביקשו כבר יש להם, ואז הם מוכנים לקבל עוד הרבה יותר. אז זה מה שאנחנו היום נעשה. מי יכולה לדבר איתי? טוב, אז תרים, בגלל שאת האמיצה הראשונה, שתפי אותי, מה הגדרת אני? מה זה האני הזה שלך? מי את? שלא מאפשר לך לקבל להיות ולקלוט עוד הרבה מעבר. כן. וואו, שאלה טובה. עשר שניות, מה עולה לך? פגיעה, חוסר אמון. פגיעה. זאת אומרת שהגדרת האני שלך מדברת על להיות פגיעה ועל חוסר אמון בעצמך. כן? כן. עכשיו אני רואה צבעונים, מעניין מי זאת. ג'ני, אוקיי. טוב. אז מה את חושבת שאת באמת מייצרת מתפיסת אני של בן אדם פגוע או פגיע ושלא יכול לסמוך על עצמו? איזה סוג של מציאות את מייצרת? חוסר הקשבה, חוסר אי אפשר, כאילו, אני לא מגיעה למה שאני באמת מסוגלת לתת, לעשות. סוג של פחד כזה. אוקיי. אז יפה שלי, את יודעת שאנחנו לא מייצרים משהו שאנחנו לא נהנים ממנו, זאת אומרת, אחרת זה לא היה נשאר לך בחיים. אז מה הערך שאת מקבלת מלהמשיך להיות פתטית? אולי נשאר בביצה, כאילו, במקום שאני מכירה, בטוחה, יודעת מה קורה. ועשיתי פשיותך למקום הזה שאת בטוחה, ואת יודעת מה קורה, ואת נורא נורא נהנית ממנו, אחרת לא היית מגיעה כל שבוע לשיחות האלה, כן? האמת שאני חייבת להודות שאני באלה מהתשובות של עצמי. כדאי מהר מאוד, תודידי שההלם הזה, הגיע הזמן להתחיל לטפל בזה, כי כאלה תשובות יפה שלי, לא יבנו לך באמת את מה שאת רוצה שיהיה לך בחיים. ואת מזמנת באהבה, אמרתי לך, גם מפינלנד, בזום, אפשר להצטרף לכל דבר. יש עניין של לבחור להשקיע בזה. אז שוב, התירוץ שלך זה שנוח לך, באזור הנוחות שלך, כי את מכירה אותו. אבל שוב אני אומרת לך, לא היית מצטורפת אליי לשיחות, ל-15 שיחות כבר,
אם היה לך כל כך נוח באזור הנוחות שלך, נכון? אמת. אז מה אם אזור הנוחות הוא בכלל לא נוח, הוא רק המרחק, הוא מציין את המרחק שיצרת בינך לבין מה שאת באמת יכולה להיות, אם תבחרי בזה. אז עכשיו אני אשאל אותך שוב, מה הערך שאת מקבלת מלשמור את המרחק הזה? כלום. מה הערך שאת מקבלת? כלום. אולי אני כלום. 10 שניות, אמת. מה הערך? לא, אולי אני המילה כלום. מילה כלום, עכשיו. אני כבר עשיתי את זה מספיק פעמים שאת אמורה לדעת את זה, שאין דבר כזה שנקרא כלום, נכון? זאת אומרת, האמת היא שתמיד יש הכל. וכשאת אומרת כלום, את בעצם מתנגדת להכל. אז זה הערך שאת מקבלת. ושוב אני אשאל אותך, אמת, מה הערך שאת מקבלת מלהמשיך להתנגד לקבל הכל? אז אם זו הדרך שלך להצליח בחיים וליהנות מהחיים, אז תהני מכל הקסם שאת מייצרת. בעיניי זה בולשיט אחד גדול, סליחה על הביטוי, כל מה שתיארת כאן זה מקום שבו את מרגישה שהצמצום הפך להיות נוח. עכשיו, אם הוא באמת היה נוח לך, את לא היית מגיעה ל-15 שיחות. אוקיי? אז כל מה שעשית את המרחק הזה כמרחק נוח, והפכת אותו לתירוץ שמשאיר אותך קטנה, פתטית, מסכימה, לא מגשימה את עצמה, אפילו קוטרית, כאילו כמה אפשר, תארי לעצמך שנגיד, את היית, אם ההתנהגות הזאת שלך הייתה, כאילו, האני הזה היה החבר שלך. נראה לך שאפילו החבר שלך היה נשאר איתך? לא, אבל לפי דעתי, כאילו, אם אני לא מסתכלת על בעלי כרגע, מסתכלת על חברים בעבר, שהם ירגישו, שאמרתי להם, אמן על כל דבר, היה להם נוח. אני לא מסכימה עם מה שעשיתי, את צודקת ב-100%, אבל... טוב, עכשיו אני מספרת סיפורים, אני מדברת על עצמך, על האני הזה, אוקיי? שהוא כביכול החבר הכי טוב שלך. אם הוא היה ממשיך להישאר איתך, כאילו אם זה היה החבר שלך? בוא נגיד שהוא אמרת לי שתי סתירות ועמיד הוא היה מנסה להעיר אותי. אולי הגיע הזמן לתת את השתי סתירות האלה לעצמך. אז למי שהצטרפה אלינו מאוחר, סליחה שאני כזאת בוטה, מי שמכיר אותי אחרי יום ראשון בקורס יסודות, אין לי כבר טולרנס לבולשיט, כאילו די, מספיק, אוקיי? גזרתי פה. מספיק. אז תדרשי מעצמך קצת יותר, ולא רק השיחה של פעם בשבוע, לא בשבילי, בשבילך, אוקיי? לא חייבת איתי, יש מלא מנחות, אני מניחה גם בפינה, את יכולה להיות איתי, אבל די, כאילו, באמת. לא סתם קראתי לשיחה הזאת, מה הגדרתי אני את עצמי, שלא מאפשר לי לקבל מעצמי עוד הרבה יותר ומהעולם כולו. וכששאלו אותי, אז כאילו, איך את, מה, לא מגדירה את עצמך? אז אני אומרת להפך. ככל שאני מוכנה פחות להגדיר מי אני ומה אני, אז ככה יש לי יותר. ואני אשתף אתכם שאני, יש לי שיח יומיומי כמעט עם עצמי, לא רק בבוקר עם אלוהים, אלא עם עצמי בלילה. אתם יודעים מה אני אומרת בלילה לפני שאני הולכת לישון? כל מה שהגדרתי את עצמי כהצלחה היום, אני מוכנה להרוס וליצור מחדש. כל מה שהגדרתי מי אני היום, אני מוכנה להרוס וליצור מחדש. זהו. ואני הולכת לישון, ואני קמה בבוקר ואני אומרת, מה עוד אפשרי? אני אלוהים, מה עוד אפשרי? מה אם מי שהיינו בעבר, נשאיר את זה בעבר? גם, כאילו, גם אם היינו הצלחה בעבר שלנו, אוקיי? מה אם אפשרי לנו לקבל עוד הרבה יותר? זאת אומרת, המטרה של השיחה שלנו היום, בנות יקרות, זה להיות במודעות שכל פעם כשאנחנו אוחזות בעבר, אנחנו בעצם לא מוכנות לקבל עתיד אחר. אוקיי? עכשיו, אם המציאות שהתממשה הייתה משהו כזה מדהים, לא הייתם מצטרפות אליי כל שבוע לשיחה, נכון? זאת אומרת שגם... מה שכבר התממש, כבר לא מספיק יותר, מותר לנו להיות ולקבל עוד הרבה יותר. אוקיי, אז 10 שניות, מי האמיצה הבאה? מה הגדרת את עצמך? מה זה האני שאת? מי את? כן, מוריה. מוריה רימה אצבע, הייתה מאוד מנומסת, אז מתחיל עם מוריה, כן.
עצמי כמחשבות שלי. האני זה המחשבות שלי. בטח למדת היסטוריה וראית את הפסל הזה של האיש החושב, שאמרת, אם אני חושבת משמע אני קיימת. האם זאת אמת? את צריכה לחשוב בשביל להיות קיימת? מוריה. לא. אז האם באמת את זה מי שחושבת, או את, כאילו, את זה מי שמפעילה את המחשבה? מי שמפעיל את המחשבה. אז מה הערך שאת מקבלת מלתאר את עצמך כמחשבות שלך, במקום המקור שחושב על המחשבה? אז מה הערך שאת מקבלת מלהסתכל על עצמך כעל זאת שחושבת? עצירה במקום. יופי, אז גם את כמו תרין מאוד מאוד נהנית להישאר בקומפורט זון, קוראים לזה, באזור הנוחות. אבל האם האזור הזה כל כך נוח לך? אז בדיוק היום, זה יום הראשון של יסודות, אנחנו מדברים על העניין הזה של עד כמה, להפך, להפסיק לחשוב. אז אני משתפת אותם שיום אחד, הבת שלי כזה הגדולה, שמגיל מאוד קטן קראה לי פריקית, יש לי 5 בנות, אתם יודעות. אז הבת הגדולה קראה לי פריקית, מגיל מאוד מאוד צעיר. פעם זה היה מעליב אותי, היום אני אומרת להפך, אני פריקית גאה. אין לי שום בעיה להיות מוזרה, שונה והזויה. יום אחד היא איזה התעצבנה עליי, שעשיתי איזשהו משהו, ואז היא אומרת לי, מה חשבת? מה חשבת? ואז היא תופסת את הראש ואומרת לה, אך, אבל אמא שלי לא חושבת. וזה לא בגלל שאמא שלה היא טיפשה, כמו שאתם רואים, אוקיי? אלא אמא שלה בבחירה להפסיק לחשוב אלא להיות שאלה. אז מה אם, בנות יקרות שלי, כל מה שאתם חושבות על עצמכם, זה רק תירוץ כדי לא להיות ולבקש, להיות ולקבל עוד הרבה יותר. יפה שלי, אוקיי? וזה בדיוק כל הנושא של היום היה, כאילו מחשבה לעומת אמת. מהי האמת שלי? מהי המחשבה שלי עליי? אוקיי? תמיד נותרות. ברור. אני אגיד לך למה, כי האמת זה משהו שמשתנה ומוכן להיות יותר, והמחשבה זה הדפוס של המיינד שעובד על הישרדות ומסתפק בפחות. זה לא יכול להתחבר ביחד. ואיך אנחנו מבטלים את המחשבות, נכנסים להיות עולם השאלה. אין בחירה שאנחנו עושים בלי לשאול, האם זה ייצור יותר? מה ייצור יותר עבורי? והכוונה המוריה היא לא לשבת רגל על רגל ולחכות שזה יקרה לך, למרות שאני יכולה להגיד לך שרצה לי את עצמי שבוע לפני, לא השבוע האחרון, היה לי רק איזה סדנה אחת, שזה לא אופייני לי, אני לא יודע איך זה יצא, שיש לי רק יום אחד בשבוע שאני מנחה סדנה, ויש לי את הפונג שווי שלי, את האימוצים שלי. אז מצא לי את עצמי שוחרת על המיטה שלי, וקוראת ספר בהנאה במשך יום שלם, ובמשך כל הזמן שאני קוראת ספר, זה נרשם, וזה נרשם, וזה נרשם, וזה נרשם, וזה נרשם, ואני אומרת, וואלה, אולי אני אמשיך לקרוא ספרים, זו הדרך שלי, אני לא צריכה לעבוד, אני רק צריכה לשים את היעד שלי, אני מוכנה להיות תרומה ביום הזה, והזה, בואו, למה שזה לא יהיה כזה קל? זה לא קל כי את משתמשת במחשבות שלך כדי להגדיר את עצמך. יש לי כאן הצעה מהפכנית, בנות יקרות שלי. האם אתן מוכנות להפסיק לחשוב? כן. את יכולה לראות את החיים שלך, מוריה, בלי לחשוב עליהם? הם סופרלנד יהיו. מה? הם יהיו סופרלנד. אז את מבינה שהחשיבה היא בעצם המקום שאת לא מאפשרת לך להיות העונג והכיף והקלילות של הסופרלנד? עכשיו שתביני, אני עושה השקעות גם של עשרות אלפי שקלים מהסופרלנד הזה. מלהיב אותי? אני שם. לא מלהיב אותי? אני לא שם. קלטת את זה? מה אם זאת השאלה היחידה שאת צריכה לשאול אותך מעכשיו? מלהיב אותי? שם. כן. לא מלהיב אותי? לא שם. את מתכוונת פשוט כל פעם לבוא ולשאול מה בא לי לעשות עכשיו? באמת אני כאילו שואלת כאילו להבין את זה, לפעול ככה. מה בא לי לעשות? כי לעשות זה להוכיח, זה הדפוס של המיינד, אוקיי?
אנחנו מדברים הרי, דיברנו בעבר, על איזה פעולה אני יכולה להיות, אוקיי? אז על אותו עיקרון, מה עם הפעולה היחידה שאת צריכה להיות זה להתלהב ממי שאת וממה שאת יכולה לעשות? להתלהב. מלהיב אותי, אני פועלת לכיוון, אני עושה מה שצריך כדי שזה יהיה. לא מתאים, לא מלהיב אותי, אני לא שם. אבל סתם לדוגמה, אני מצטערת, אני מצטערת שאני קרצייה היום. שאלה טיפשית, יש רק בן אדם טיפש שלא שואל שאלות. אמת. סתם לדוגמה, אני אומרת, בא לי לפתוח עסק, מלהיב אותי הכיוון הזה, הרעיון הזה, כאילו, צריך להיות פה איזה סוג של מחשבה. השאלה, מבינה מה אני מתכוונת? כאילו, איך אני מתכננת את זה שזה באמת יעבוד כמו שצריך, בלי לחשוב? תראי, לך לא, אבל לי כן. אוקיי. קיצור תהליך. אני כבר מנהלת עסק עצמאי כמעט 17 שנה, בלי חזון, בלי דף תכנון, בלי הגדרות, בלי יעדים. בכל שנה אני מרוויחה יותר מהשנה הקודמת, וכל שנה אני עושה ותורמת ויותר מהשנה שקדמה לה. אין לי דפי אקסל, שלום לרונית, שלום לכל מי שהצטרפה אלינו, אין לי דפי אקסל, אין לי שום דבר. יש לי רואה חשבון, אוקיי? היא חייבים. אוקיי? אז אין, אז שוב אני אומרת, תרים, בשביל להיות במוד הזה יפה שלי, את צריכה באמת להיות, לדבר אקסס, אין לי דרך אחרת. לדבר אקסס אומר להפוך להיות שאלה. אוקיי. שאת מוכנה להיות השאלה, אוקיי? שאלה פתוחה לצורך העניין. מלהיב אותי להשקיע את זה, אני ממשיכה אחר כך. אם אני אבחר בזה, אם זה ייצור עבורי יותר כלילות, יותר פן, יותר כסף, אם אני אבחר בזה, בעוד 5 שנים מהיום, איך החיים שלי יהיו, אם אני לא אבחר בזה, אז זה שאלות של אקסס שאני לא יכולה לתת את כולם. בואי בבקשה, תבחרי בבר, תבחרי ביסודות, תקבלי את זה. לא בגלל שאני רוצה את כספך, חס וחלילה, אלא בגלל שהגיע הזמן שתשובות של כמו שאת נתת עכשיו למהי הגדרת האני שלך, לא יעלו על דל שפתייך. לא ישלטו במרחב של התת מודע שלך. כי ברגע שזה מה שמנהל אותך, אז איזה סוג של מציאות את יכולה ליצור? מאוד מאוד מוגבלת. אמת. או, אמת, מה הגדרת האני שלך? שאם לא הייתה לך את ההגדרה הזאת, היום היית יוצרת הרבה מעבר למה שאת היום. קדימה, את רצית לדבר קודם, או. כן, הגדרת האני שלי זה... אני לא כל כך טובה, לא מספיק טובה. אני כל פעם אחרי שמדברת עם מישהו, אני חושבת שאולי אמרתי לא נכון, אמרתי כן נכון. זאת אומרת, אולי אני לא מספיק טובה. אני לא יודעת איך משקיטים את זה בכלל, כי אני רוצה לראות גם את הזה, אבל אני שומעת את עצמי פעמיים. טוב, זה מה שזה היום. תקשיבי יפה שלי. את קולטת כאילו מה את אומרת? את כאילו שמת לב מה אמרת עכשיו? כן. זאת אומרת שאם זאת הגדרת האני שלך, אני לא מספיק טובה. כל דבר שאת מזמנת לעצמך בחיים, זה בשביל להוכיח לך שאת לא באמת מספיק טובה. נכון. אז אם את נהנית להמשיך להיות פתטית, אין לי דרך אחרת להגיד לך את זה. תמשיכי. עכשיו, כשהדיפולט, אתם יודעות מה זה דיפולט? זה כאילו אין ברירה, כן? האין ברירה שלנו, ברירת המחדל שלנו, היא שאנחנו לא מספיק טובות, זה בעצם אומר שברירת המחדל שלך היא שיפוט עצמי. אוקיי? כן. עכשיו, בחיים האלה אני למדתי משהו כלל נורא נורא פשוט. או שאת בשיפוט, או שאת במודעות. אין ביחד. עכשיו, ככל שאני עובדת יותר עם אנשים, אני קולטת את הדבר הבא, שבעצם אנשים בוחרים להיות מודעות, במודעות, באחוז מסוים שמספיק להם כדי לשרוד. אז 10 שניות, אמת, כמה אחוז של מודעות מספיק לך כדי לשרוד? איזה מספר עולה לך? 20%. 20%.
אז מה אם אני אגיד לך שאת פחות מ-20% חיה, ויותר מ-80% את משכפלת את העבר שלך, ואת לא באמת נוכחת? אני מנסה לשנות את זה. כל עוד את מנסה, את לא באמת עושה. מילים, דיברנו על זה בעבר. זאת אומרת, עכשיו, מה יותר גרוע, יותר גרוע מה שאת אמרת? זה שאת אומרת שאת 80% שיפוט ו-20% מודעות, כשאת בשיפוט, את ב-100% שיפוט. הבנת? זאת אומרת שאת לא באמת ב-80% שיפוט, את ב-100% שיפוט. רוב הזמן. כן. תהיה כנה עם השקרים שלך, בסדר? עכשיו, כשאת בשיפוט, אתם צריכים, זה בדיוק היה שיום שלם על הדבר הזה, אז שתבינו, בשעה אני יכולה לעזור לכם, אבל זה ככה, אוקיי? כשאת שופטת את עצמך, אין לך שום דרך לקבל מודעות גדולה יותר. אז את יכולה לנסות מפה ועד אחר כך. הדרך היחידה שיש, היא לאט לאט, אבל מהר מהר, לסתום את הפה של המיינד. בדרך הכי מהירה שאני מכירה את זה, קטי, את גם מכירה את זה יפה מאוד, shut the fuck up! נכון? כשעולה שיפוט, תסתום את הפה, shut the fuck up! ובכוונה תשתמשו באיזשהו משפט שהוא כל כך גס, כל כך לא אתם, כל כך אתם לא רגילות לו, כי בשנייה שאתה פאקה, אז הוא יעצור. רגע. עכשיו. אוקיי? עכשיו השנייה. תודה. מי מדבר איתי? כי לא אי אפשר בבת אחת. עינת. כן, עינת. אפשר לבקש הגדרות לשיפוט? השיפוט הוא עצמי, השיפוט הוא כלפי העולם, מה... תגידי לי, יש הבדל בין חרה של פרות לחרה של חזירים? כאילו, אני לא מבינה. חרה זה חרה, שיפוט זה שיפוט, שיפוט זה דבר שהוא מצמצם. עכשיו, אם את אומרת, לא, אני לא שופטת את עצמי, אני רק שופטת אנשים אחרים, אז את עוד יותר חריינית. כי בשביל לשפוט מישהו אחר, את קודם כל צריכה לשפוט את עצמך. ואם את אומרת, לא, אני יפת נפש, אני לא שופטת אף אחד, אני רק שופטת את עצמי, אז כבר, ברגע שאת שופטת את עצמך, אוקיי? גרמת לעולם שלך לראות כמו חרה, אז מה ההבדל? כן, אבל סתם לדוגמה, עברה מישהי, לבשה משהו ממש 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 פתטי, הסתכלתי, לא דיברתי מילה, אפילו הסתתתי את המבט כדי לא לשפוט אותה. מהפחד שאני לא אשפוט אותה, הסתתתי את המבט על מנת... אז הנה, לא את מהיפי נפש האלה שלא רוצים לשפוט, אבל ברגע שאת לא רוצה לשפוט, את כבר שופטת, כי ההתנגדות שלך משאירה את השיפוט. איך עושים את זה? טוב, את כבר בחרת, אז תבואי ב... מתי זה יוצא? ב-13 לדצמבר? אם היית רואה איך הם יצאו ממני אחרי יום אחד, אז את תביני ש... אין, זה לוקח את הזמן, כי שיפוט זה דרך החיים שלנו, זה הפך להיות קל. אני כרגע רק מעלה לכם למודעות, אוקיי? את העניין הזה, שבשביל ששיפוטים להתחיל לעצור אותם, הדרך היחידה שאני מכירה, שעבדה עבורי בצורה מדהימה, זה להשתמש באיזשהו מחסום, shut the fuck up, ומה עוד אפשרי? אני צריכה, בתוך השלשול של השיפוט, שיהיה לי שתי שניות ריקות, כדי שאני אוכל להכניס מודעות. ולדוגמה, במקרה של הבחורה שהסתכלת עליה עינת, מה אם במקום להסיט את המבט ולהגיד, אני לא שופטת אותה, אבל בעצם כן לשפוט אותה, להיות במקום, וואו, איזה מתנת. איזה מתנה אני יכולה לקבל ממך? איזה מתנה אני מתנגדת לקבל ממך? פשוט להיות שאלה. להכניס שאלה. אוקיי? אז אור יקירתי, אני חוזרת אלייך. כן. אמת? האם יותר קל לך לבחור או לשפוט את עצמך על פני להיות מודעת? מה יותר קל? יותר קל מודעת, להיות מודעת. נו, אז אולי הגיע הזמן להתחיל לבחור בזה? אני בוחרת, אני היום הייתי באיזשהו סדנה שדיברתי, אחר כך השיפוט עלה ואמרתי לעצמי, יכול להיות שלא הייתי טוב, עכשיו אמרתי לעצמי, לא, התחלתי לפרגן לעצמי.
אמרתי כל הכבוד לי, הייתי בסדר, הייתי טוב, התחלתי לפרקן, אז כנראה. זה כבר התחלה טובה, אבל אור, מהי שפת האם שלך, אור? אני יכולה לדמיין אם זה חקשירי הזה לכיוון של פרסית או whatever, נכון? פרסית, פרסית. פרסית. אז מה אם כשאת הולכת לדבר בעברית, חבל שאני עכשיו. הנה, עכשיו הסתדר. מהי שפת האם שלך, אור? שפת האם שלי פרסית. יפה, יפה שלי פרסית. האם את מוכנה, בזמן שאת הולכת לדבר בעברית, לצחוק בלב, בלב שלך, ולהגיד, אך, הם בחיים לא יוכלו ללמוד לדבר פרסית. אבל אני למדתי עברית. נכון, צודקת. מה אם, באמת, תסתכלי על עצמך ממקור של עוצמה ולא ממקור של חולשה. נכון. עכשיו, אני יכולה להגיד לך שהיה לי את אותו קטע, לימדתי יסודות בלונדון. אוקיי? כן. אני ללמד יסודות בהולנד, שהם לא דוברי אנגלית, ללמד יסודות בקייב, שבכלל לא מבינים אנגלית, אוקיי? ורק רוסית. מייל, בסדר? אבל תראו איזה תעוזה ללמד יסודות באנגלית בלונדון, כן? עם כל האנגלים האלה, אוקיי? והאנגלית שלי היא אנגלית טובה, ועם מבטא ישראלי, ומבטא חצי אוסטרלי, ואיזשהו ערבוב. וכשבהתחלה אמרתי להם, כאילו הייתי בהתנצלות, אני מתנצלת על האנגלית שלי, אז הוא אמרו לי, לא, it is so refreshing, זה כל כך מרענן. אוקיי, יכול להיות שצחקו עליי, זה לא מעניין אותי, אבל הם לא יודעים עברית, ואני כן. והכי מצחיק זה כשעשיתי להם תהליכים בעברית, שהם לא הבינו כלום, הם אומרים, וואו, את לא מבינה, התפרקנו הרבה יותר מאשר כשעושים לנו תהליכים באנגלית. אז מה אם תתחילי לעשות להם תהליכים בפרסית, מה את אומרת? צודקת. עכשיו, באמת, האם יש לך עדיין את נקודת המבט שאת לא מספיק טובה? לא. לא, תראה? זאת אומרת שכל הקשיים שלנו נובעים, אוקיי? כל הקשיים שלנו נובעים זה הסתכלות על עצמנו ממקור של חוסר. ובשנייה שאת מוכנה להסתכל על מקור החוסר מנקודת מבט אחרת כמקור העוצמה שלך, הכל משתנה. אז מה עם כל החולשות שהגדרתם דרכן את עצמכם, הן בעצם עוצמות או פוטנציאל שלכם, שאתם עד היום לא הסכמתם להיות? אז כל אחת שהייתה איתי בתחילת השידור ביקשתי שתכתבו או תתייחסו מה הגדרתם את האני שלכם, שלא מאפשר לכם לקבל יותר מעצמכם ומהעולם כולו. אז כל מי שלא עשתה את זה, שתרשום את זה כרגע. מה הגדרת את האני שלך, שלא מאפשר לך לקבל מעצמך ומהעולם כולו? 10 שניות. עכשיו, תסתכלו על מה שכתבתם. ותגידו האם זאת האמת, האם זאת אמת. והשאלה הבאה, אם זה לא האמת, אז למי זה שייך? האם זה שייך לך, למישהו אחר או למשהו אחר? עכשיו שומעת? כן. אני אומרת, תעברי למישהי אחרת, כי אני עוד לא מפוקסת, את עוד לא הספקתי לענות על זה, עשיתי עוד כמה דברים תוך כדי תנועה, אז... הייתי שאת מאוד עסוקה, אבל חשבתי שאת אישה, שאת יכולה לעשות כמה דברים במקביל. אני עושה תוך כדי, אני גם מקלידה את השאלות שלך, אני עושה הרבה דברים תוך כדי תנועה, אבל עוד לא הספקתי לענות. אחד הדברים הקסומים שלי עוד איתי בזום, ג'ני, זה את האפשרות לעבור תהליך של שינוי עכשיו. אוקיי. מה הגדרת את האני שלך, מי אני, שלא מאפשר לך לקבל יותר מעצמך ומהעולם כולו? אמת. 10 שניות. אמת זה מה שהיא אמרה מקודם, שאני לא הייתי מספיק, אבל עכשיו אני חושבת שאני כבר מספיק. אני כבר אחרי כמה כאלה, ואני כבר חושבת שאני כבר מספיק. את יודעת מה את אמרת עכשיו? אני חושבת שאני כבר מספיק, אז תשתקי, זה לא אמת.
זה לא היה עולה לך שוב פעם. עכשיו, מישהו מתחיל, תבינו, כשמישהו מתחיל אתכם עם המשפט אני חושבת או אני חושב, תחליפו את זה, אני משקר, אני משקרת. בסדר? אוקיי, אוקיי. את יודעת, את עלית לשידור עם מישהי שהיא... אוקיי, אוקיי. ‫השנה שלך, אבל אני מתנצלת, ‫אבל לא באמת אומרת סליחה, ‫אנחנו פה לעשות שינוי גדול יותר ‫מאי פעם, בסדר? ‫-טוב, טוב. ‫אני לא מספיק טובה, זה האני שלך. ‫עכשיו תסתכלי על זה, ‫האם זאת אמת שאת לא מספיק טובה? ‫אמת? ‫לא. ‫אז למי זה שייך? ‫את מי את מחכה? ‫מי זאת נקודת המבט שלו ‫שאת מחכה אותו? ‫אותה, אותו. ‫מישהו שאני מחכה אותו ‫שאני לא מספיק? ‫כן. ‫את מי את מחכה? ‫10 שניות. עולה לי הבן שלי, אבל מה קשור? אל תנסי למצוא היגיון בטיפשות. זה לא עובד ככה. אוקיי. זאת אומרת... אולי מהמקום הזה שאני רואה שהוא לא עושה מספיק, או לא מספיק כאלה, וכל ה... יפה, אז קודם כל, מה הטעם לחכות? סיפורים? יפה. עכשיו, את חושבת שזה הבן שלך, אבל את בעצם נתת לו את התפקיד להזכיר לך. מאוד מדויק. מאוד מאוד מדויק. אוקיי. כל, בשביל להפסיק להתעלל בבן שלך, האם את מוכנה לשחרר אותו מכל התפקידים שנתת לו, להוכיח לך שאם הוא לא מממש את הפוטנציאל שלו, כן? כי את נכשלת, אז זה התפקיד שלו לממש את הפוטנציאל שלו עכשיו, והוא צריך לעשות את זה בשבילך, כי את נכשלת, האם את מוכנה עכשיו להרוס בליצור מחדש? כן. זאת אומרת, שימו לב, זה יפה מאוד, זה ממש הרמת לנו להנחתה כאן, ג'ני, כי הרבה אנשים לא מוכנים להודות בזה, הם אומרים שהם מחכים את אמא שלהם, את אבא שלהם, כאלה. אבל הרבה פעמים אנחנו בעצם חושבים, אנחנו נותנים את התפקידים האלה לילדים שלנו, ואנחנו לא שמים לב עד כמה אנחנו שמים עליהם את האחריות של ההצלחה במקומות שאנחנו שופטים את עצמנו כנכשלנו. כן. Okay? אז מה אם לא נכשלת? מה אם את משתמשת בבן שלך כתירוץ כדי להשאיר, כן, את נקודת המבט שאת נכשלת במקום? האם זאת אמת שנכשלת בחיים, ג'ני? לא. אוקיי? אז כל הסיפורים שסיפרת לעצמך, שאת נכשלת והוא חייב להצליח במקומך, האם את מוכנה עכשיו להרוס מדיצון מחדש? כן. עכשיו, תסתכלי לרגע על אני לא מספיק, אוקיי? אוקיי. אני לא מספיק. תסתכלי על החוויה הזאת של אני לא מספיק. מה הערך שקיבלת כל החיים מלהרגיש ככה? עכשיו, זה לא היה נשאר בחיים שלך אם לא היית מקבלת מזה איזשהו ערך. כן. מה הערך שקיבלתי מזה שהייתי לא מספיק? להישאר במקום ולהישאר באזור הנוחות. אולי. אולי. אז שמתם לב כמה אזור הנוחות מסגשג פה היום? אז אולי היא עזרה לחשוף את השקר אל האור ולהגיד שהמקום הזה לא כל כך נוח באמת. אז אני מודעת לזה שהוא מאוד לא נוח, ושאני כבר לא רוצה להיות שם. יפה, אז מה אם אני אגיד לך שהוא לא באמת קיים? מאמינה לך. זה השלב הבא שלנו בשיחה. כל המקומות שאתם סיפרתם לעצמכם שאתם לא מספיק טובות, אתם לא יודעת, כל החר הזה שאני לא רוצה לחזור עליו, הוא הרי לא אמת, אוקיי? אתם כל הזמן מוכיחות לעצמכם כל הזמן שאתם כן עושות וכן מצליחות וכאלה. זאת אומרת שאין באמת מרחק נוח, אלא יש סיפור שיש מרחק נוח, ולסיפור הזה אתם מאמינות כדי למה? דבר אחד בלבד, כדי לא לקבל יותר. אז כל אחת, הדבר הבא, אוקיי? מה הדבר הכי גרוע? אני אעבוד איתך עכשיו, ג'ני, כדוגמה. מה הדבר הכי גרוע שיקרה לך בחיים אם תסכימי לקבל יותר? הכי גרוע? כן, הכי גרוע. אוקיי. הכי גרוע זה שיכול לבוא לי על חשבון זוגיות או כל מיני... על חשבון... על חשבון המקום שלי כאימא, כראיה, כן. תגידי לי, את נהנית לך, כנראה מאוד נהנית להמלל את כל מי שנמצא סביבך. כן. תראי איזה תפקידים את נותנת לכולם.
אוקיי. לא, זה מהמקום שכאילו שזה לא יבוא על חשבון. לא, לא, תפסיקי. שאני לא יודע איך לחלק את עצמי, כי אני הייתי לפני כן קרייריסטית, אז עכשיו כאילו ממקום של, שאני עוד פעם לא אהיה באובר של זה. סיימתי. אוקיי. למה אני עושה לך את זה? לא כי אני בא לי להיות... קודם כל, אני אומרת סליחה, אבל אני לא באמת מתנצלת אחרי שאני מנחה יום שלם של יסודות. כל בסדר. שום, כאילו אם תקשיבי לשיחות אחרות שלי, אני קצת יותר עדיבה בהן. אין לי שום טולרנס יותר לבולשיט, אז ראו, זהרתם, היום זה יום כזה, לא יכולתי לדעת שזה מה שיהיה לפני. למה אני אומרת שאת משתמשת בזוגיות שלך, בילדים שלך, במשפחה שלך כתירוץ כדי לא לקבל יותר? כי את אומרת לעצמך, אם אני אהיה מוכנה לקבל יותר, אז לא יהיה לי זמן אליהם. אז בעצם במשפט אחר, כאילו מה שיש מתחת לזה, את משתמשת בהם כתירוץ כדי לא לקבל יותר. אוקיי? ומה אם אני אגיד לך הכל הפוך מה שהוא נראה? כשאת תהיה מוכנה לקבל יותר, אז גם יהיה לך יותר מה לתת, נכון? נכון. אז כל מה שהגדרת לקבל יותר זה להיות קרייריסטית, אוקיי? ובזה יצרת את תקרת הזכוכית, שאת לא מוכנה לקבל יותר כדי שלא, שזה לא ייקח לך את הזמן מהמשפחה, האם את מוכנה עכשיו להרוס מבלי ליצור מחדש? כן. ומה שאני נותנת לך עכשיו זה מתנה ששווה עשרות אלפי שקלים יפה שלי. כשתהיי מוכנה לקבל, מה אם כשתהיי מוכנה לקבל יותר, רק מעצם זה שאת מוכנה לקבל יותר, הילדים שלך יקבלו יותר, הבן זוג שלך יקבל יותר, חשבון הבנק שלך יקבל יותר, ולך לא תצטרכי להתאמץ כל כך הרבה. כי מה שאת עושה, את מוכיחה לכולם שאת לא ראויה לקבל יותר. דפוס ההוכחה לוקח לך כל כך הרבה אנרגיה, כי את מנסה להיות אימא טובה ובת זוג טובה, ותתתם, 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 ואז את גומרת את היום בהרגשה שאת אישה לא ממומשת. ובסופו של יום את לא באמת מאושרת, וכשאת לא מאושרת אז הבן זוג שלך לא מאושר, והילדים שלך מנסים להסב את תשומת ליבך מהשטויות שלך, כדי שתתתבי בהם, ואת... נעמדת את כולם בגלל נקודת מבט. כל מה שעשית כדי לא לקבל יותר והשתמש בהם כתירוץ להמשיך להיות קטנה, האם את מוכנה עכשיו להרוס וביצור מחדש? כן. Right and I'm good. תודה, right and I'm good. בבית פוקנפוד אונליין שורץ מוזביון, ואתם לא הזכרתם לי ואת השיחה הזאת אני לא הקלטתי. וואי, ואני אמרתי אני אחרי ההקלטה הזאת אני אקליד את זה, כי לא הספקתי להקליד. לא, זה מופיע בפייסבוק, לא לדאוג, אבל דרך אני מעבירה את זה ליוטיוב, כדי שיהיה לי איזה, לא משנה. זה מוח שלי מחוק. קלטתם את מה שעשיתי עכשיו עם ג'ני? אני מניחה שהיא לא, אל תעלבי ממני, ג'ני הטיפשה היחידה פה, נכון? אה? נכון או לא? כמה מכן, בנות יקרות, השתמשתם בילדים שלכם, בזוגיות שלכם, במשפחה שלכם, כתירוץ, אוקיי? כתירוץ, כדי לא לקבל יותר. כי ניסיתם להוכיח שאתם אמהות טובות, אתם טובות, אז כדי לסכם את השיח שלנו, אני רוצה שתהיו במקום הזה של שאלה כל יום, תלכו בלילה, לישון, עם מוכנות לשחרר את כל מה שהגדרתם את עצמכם, ותקומו בבוקר ותשאלו, מי אני היום? איך זה מרגיש שאלה כזאת? מי אני היום? מה אם אנחנו לא צריכות לתרץ, להסביר למה בחרתי את הבחירות שלי בעבר? מה אם בכל יום אני יכולה לבחור להיות ולקבל יותר? מה אתם אומרות? איך זה נשמע עכשיו? אז כל מה שהגדרתם אני, מי אני, אוקיי? שיצר את התקרה הזאת, תקרת הזכוכית, שלא אפשרה לכם לקבל מעצמכם וממני, אוקיי? יותר. כשהשתמשתם וכולכם השתמשתם במונח אזור הנוחות שלי, שהוא לא כל כך נוח, אוקיי? אבל הוא הביצה אחר שאתם מכירות כדי לא לקבל ולהיות עוד הרבה יותר, אז האם את כל זה אתם מכונות עכשיו להרוס וליצור מחדש? אחד הדברים שהיום קלטנו זה בעצם עד כמה נתתם חשיבות לאזור הנוחות שלכם על פני הבחירה, אוקיי? אז 10 שניות, איזה איכות מולדת שלכם, טבעית שלכם, ויתרתם כדי להאמין שאזור הנוחות שלכם חשוב יותר להחזיק פה? היכולת לבחור
או היכולת למצוא? על מה ויתרתם כדי להשאיר את אזור הנוחות שלכם במקום? ליצור. ליצור. אוקיי. מה עוד? על מה ויתרתם? על היכולת שלי. על להיות המוזרה שאני. להיות המוזרה, על הבחירה להיות המוזרה שאני. זאת אומרת, אזור הנוחות מבטל בחירה, מבטל יצירה. אז עכשיו שמתי לכם את הקלפים מול הפנים, את המראה מול הפנים שלכם, אוקיי? יש לכם את האופציה לבחור אזור נוחות, האם אני להיות בשאלה, האם אני מתפקדת פה מתוך אזור הנוחות שלי, אוקיי? או האם זה ייצור עבורי יותר? מה יותר קל לתפקד מתוך אזור הנוחות שלך, או מתוך המרחב של מה ייצור עבורכם יותר? תוך המרחב. מאיזה מרחב? בלהיות לשאלה, ברור. זה כן, אבל זה לא רק שאלה. השאלה שאני נותנת לך להחליף את זה, אוקיי? כל פעם שאת קולטת, כשאת שואלת, האם אני פה מאזור הנוחות שלי, אוקיי? להיות בשאלה, האם האזור הזה, האם זה ייצור עבורי יותר? ברגע שאת מוכנה להיות בדרך, בטרק, במסלול חדש, של יצירת יותר, אזור הנוחות שלך מתמוסס מהחיים שלך. קלטת הסתרים? הבנת? איך יוצאים מהשיפוטיות? איך יוצאים מהמרחב הזה של אני לא מספיק טובה ואני לא מספיק בסדר? נוכל בקשה לחזור על זה עוד פעם כדי שזה ייכנס יותר טוב לראש? אבל עינת, אם היא תשמע אותך אומרת שלא הבנת, את גם תחטפי בראש. את לא אמורה להבין, את אמורה לקלוט. תשאירו את זה לי, אני חוטפת ממנה היום כמו שצריך. קודם כל, אני לא מפחדת משרונה. שרונה היא דוגרית. אני חושבת שאני הבנתי, אז אני מוכנה לנסות. תראי, אם הקטע עובד, בלי שנבין היגיון, זאת אומרת, כאילו מדברת לתת מודע, זה תת מודע יבין. כן. אבל אם אנחנו רוצים את המופשט שההיגיון יבין, אז יכול להיות שזה לא הקטע של ההיגיון, את מבינה? נראה לי שזה מה שהיא כל מה מנסה להוציא מאיתנו, שנפסיק לחשוב יותר מדי מה זה אומר, פשוט לזרוק. להפסיק לחשוב, להפסיק לתת למיינד לנהל אותך, למוח, כמו שאת אומרת, להיגיון לנהל אותך. אין פה היגיון, מה זה היגיון? היגיון של מי? היגיון של מה? באיזה רגע? מי אמר מה זה הגיוני ומה זה לא הגיוני? היא אמרה שצריך לשאול את השאלה, האם אני מתפקדת מתוך אזור הנוחות שלי, או מתוך המרחב שזה ייצור עבורי יותר. אם אני מבינה שאני פועלת מתוך אזור הנוחות, אז אני מוכנה לוותר ולבחור משהו שייצור יותר. אתם לא מבינות כמה כיף לי להקשיב לכם. כי אני מקשיבה לכם בלייב הזה, אני מציעה לה, עשיתי כנראה עבודה טובה, רונית, איפה את? כל הכבוד, המשכת לה. שרונה, היה חסר לנו רק המפגש, הקפה והעוגה. גרמתי לי לרוץ, לרדת 3 קומות למטה, כדי לרוץ להביא את האבקת חשמל שלי. שקיבלתי מודעות לפני השיחה שאני אצטרך את זה, אבל אמרתי, נו, שעה, המחשב היה מותאם כל היום, נו. טוב, זה מה שקורה כשלא מקשיבים לקול של האמת. תרין, את שאלת אותי שאלה, את רצית להבין את זה? שוב פעם אני רוצה לשאול. רציתי שתחזרי על זה כדי ש... כדי שמה, תביני את זה? לא, שזה ייכנס יותר טוב למים. שתביני את זה? לא אמרתי תביני. אני רציתי להבין את זה, שרונה. אני יודעת שאת רוצה עדיין להבין את זה. כנראה את צריכה אותי 4 ימים ברצף. מה אם ההבנה שלכם היא כל כך איטית, שלא משנה כמה פעמים אני אסביר לכם, אתם לא תקלטו את זה, אוקיי? מה כן קלטת מזה? את שופטת אותי עכשיו. מה? את שופטת אותי עכשיו, את אומרת לי שההבנה שלי איטית. אני אומרת שההבנה של כולנו... הייתי במהירות של אור,
והידיעה שלנו היא במהירות של ספייס, אז אני שואלת אותך, תרים, מה את יודעת כבר שאת לא מוכנה להיות מודעת לזה שאת יודעת? שאני יכולה להצליח בכל דבר שאני רוצה. נכון. ואם לא תגדירי את האני, מי אני, אז מה עוד אפשרי? אז הייתי אומרת יפה שלי שקלטת את זה, אוקיי? לפחות לשלב הזה. אז לצורך העניין, יפה שלי, המוח שלי ריק ממש מכלום. אני כל פעם אחרי ארבעה ימים כאלה, אני כאילו נמחקת ברמה של אין אני, כאילו אין אני. וככל שאנחנו מוכנות לבטל את האני ולהסתכל על האנחנו, מה ייצור יותר עבורנו ועבור העולם כולו, אתם תתפלו כמה מהר העולם כולו רוצה לתמוך ולעזור לך, לעזור לכם. אז את כל המקומות שהשתמשתם בהגדרת האני כדי לא לקבל ולהיות יותר, האם אתם מוכנות עכשיו להרוס וליצור מחדש? כן, בהחלט. תודה, right, we're going to be pocket pod online shorts, boys and beyond. ואני אמנם בתוך יסודות, אבל אני לא שוכחת שיש לי שבוע שלם, כרגיל אני לא יכולה בלי כל השבוע להיות תרומה גדולה יותר, אז מי מכם שטרם נהנתה מהסדנה של מערכות יחסים, מקרב והקרבה לקרבה, הרבה ממה שדיברנו היום, תוכלו לקבל נוסחת קסם שתעיף אתכם בשתי שניות, אבל אני צריכה 4 שעות אתכם כדי לפרק את כל הבולשיט שיש לכם על מה זה מערכות יחסים, ובעיקר מה זה אזור הנוחות הזה. זו סדנה שלמה שמפרקת את מה שהגדרתם אזור הנוחות. שימו לב כמה אזור הנוחות שלכם לא נוח, מלא בקקה, מלא בבולשיט, מלא בכל מיני הגדרות שלא מאפשרות לכם להיות ולקבל עוד הרבה יותר. אז היום עשינו צעד ענק לאדם, אוקיי? תסכימו לעשות צעדים ענקיים יותר, כי אין יותר טולרנס לבולשיט, אין יותר סבלנות לחיות פשרה. עכשיו זה הזמן להיות שינוי גדול יותר. הנושא הוא, אי אפשר לסיים שיחה כזאת בלי המוכנות להסתכל על עצמנו כעל אנחנו. שלום יפהפייה. 10 שניות, מה הדבר הכי גרוע שיקרה לכם בחיים אם תסתכלו על עצמכם כעל אנחנו ולא כעל אני? מה יקרה לכם? 10 שניות. יכול לנצח הכל יחד. אסנת, מה יקרה לך אם תסתכלי על עצמך כעל אנחנו ולא כעל אני? אני מקבלת השלמה. לי יש עדיין איזה חשש שכאילו אני אלך בתוך זה לאיבוד. כאילו משהו שייך לך ותלכי לאיבוד. מעניין. אסנת, את שומעת אותי? אין לך ברירה, את אומרת. לא מבחינת השייכות, שייך לי. לא מבחינת הדבר הזה בכלל. רונית? מהבחינה של האני. אני אעלם, כאילו משהו שייך. אל תבלשיתי פה, תכף נגיע אליך. אסנת, כן. זה מה שרציתי להגיד, זה איבוד... איבוד מי אני? איבוד מי את. התמוססות של האני. מהמי שאת, את כל כך נהנית? לא. אז מה אכפת לך לאבד את זה? מה לעשות? סתם לי, כאילו, את מבינה שאני לא כאן יורדת עלייך או משהו כזה. לא, זה בסדר. אני אומרת את אותם דברים. אסנת, את מכירה את שפת אקסס, או שאת, זה פעם ראשונה שאת שומעת? מה? לא מכירה. שפת אקסס בעצם מדברת על להפוך כל דבר לשאלה, כדי לצאת מעולם המסקנות. וכששמעת אותי אומרת את המשפט הזה באנגלית, שנשמע לך כזה קצת צינית, זה משפט שעושה ריסט וריסטארט למיינד. אז גם אם את לא מבינה אותו, זה עבד בשבילך, אז לא לדאוג. בסדר? Okay. האם השיחה שהייתה לנו עד עכשיו עוררה בך איזשהו ספייס חדש, איזשהו מרחב של הסתכלות אחרת על המציאות שלך? השיחה שהייתה לנו עד עכשיו? א', היה לי מאוד נעים לשמוע את הווייב של כולם.
היא לא עולה בי שום דבר חדש, אני שואלת הרבה שאלות. לא מוצא תשובות, אבל שאלות נשאלות. אם תעצמי לרגע את העיניים, ואני אשאל אותך אמת גוף יקר ואהוב שלי, תעצמי את העיניים רגע, אמת גוף יקר ואהוב שלי, האם יש בי עכשיו יותר ספייס, כן או לא, איזה מודעות את מקבלת? ספייס למה? לא משנה, את לא צריכה להבין של מה. אמת גוף יקר ואהוב שלי, את איזה מודעות את מקבלת? האם את מקבלת עכשיו שיש לך יותר ספייס? קלילות. קלילות שלא הייתה שם קודם. אז, גם את יפה שלי, לא לבלשת את עצמך. השיחה הזאת יצרה שינוי, לא בגלל שאני צריכה פרגון חס וחלילה, אני כבר חיה את השינוי, לא צריכה שאת דרכך, אני אחיה אותו, אבל בשביל שאת תוכלי לקבל את המודעות שקיבלת כאן, את צריכה להיות במקום של, אני מכירה במה שקיבלתי. ומה זה ספייס? ספייס זה אומר שמקום שהיה בו דחיסות, את שחררת אחיזה ממשהו שאת אפילו לא יודעת ששחררת. וזו המתנה של אקסס. המתנה של אקסס היא שיטה, זה לא איזושהי דת או קט, שבעצם מאפשרת לנו לשחרר אחיזה מנקודות המבט. כשאנחנו משחררים אחיזה מנקודות המבט, אוקיי? אז נקודת מבט נאחזת על ידי מטען חשמלי, ושזה משתחרר, פתאום יש לנו מרחב נשימה גדול יותר, אוקיי? עכשיו, זו שיטה שצריך ללמוד איך מדברים אותה, ופה אני נותנת אותה כמתנה, למי שיוכל לקבל, בסדר? אז השאלה ששאלתי אתכם זה, ההתנגדות שלכם להיות אנחנו, ואני די צפיתי את התשובה הזאת, כי אם אני אנחנו, אז איפה אני? אבל אם שמתם לב, האני שלכם הוא לא משהו שכזה שווה לאחוז בו, נכון? כי אתם לא כל כך מתלהבות מעצמכם, ואתם לא כל כך נהנות מעצמכם. אז מה אם, וזה כאן שאלה מהפכנית, כן? מה אם אתם משתמשות בחיפוש אחר האני, כתירוץ לא לקבל יותר מהאנחנו? מה זה עושה לך מה שאמרתי עכשיו, רונית? זה שם לגמרי. יפה. אז כל מה שהגדר בכלל שיש דבר כזה שנקרא אני שהוא לא, שלא מאפשר לך להיות ולקבל מהאנחנו עוד הרבה יותר, האם את מוכנה עכשיו להרוס מליצון חדש? כן. תודה, right, I'm going to talk about online short boys meal, וזה בדיוק מה שהיום היא אמרה לי, אבל אם אני אבטר על האני, אז מה יהיה לי? ומה אתם קיבלתם כששאלתם אם אתם תקבלו את תבטרו את האני? מה אני שמעתי קודם? עונג, מה זה היה שם? שלווה? מה אמרתם? מי אמרה קודם? היא הייתה השלמה, כן. השלמה? להרגיש שלמה? אני טוב לי באנחנו, יותר קל לי להיות באנחנו. או, ומה עם מה שיותר קל זאת האמת והשקר תמיד כבד? לא, אני פה, אני הגעתי באמצע, לכן ניסיתי לקחת ולהבין, כי אני תמיד רואה באנחנו הרבה יותר מהאני לבד. כן, אבל עד עכשיו דיברת על רואה באנחנו, זה כמו חושבת באנחנו, וזה נקודות מבט מאוד מעניינות. אבל מה שאת אמרת עכשיו, לפני רגע ליליאן, שזה יותר קל. תשימו לב, שאתם אמרתם, אוקיי, עכשיו, מה אם אין אני, יש אנחנו, ומה אני מוכנה לקבל יותר מהאנחנו, מה קיבלתם? קושי או קלות? קלות, נכון אור? אז יש לכם משימה לשבוע הקרוב, אוקיי? לשחק עם המילה הזאת אנחנו, איזה התנגדות יש לי לקבל מאנחנו? ואת הכל... רגע, אם זה קל זה אמת, אז אני בסדר. ומה אם את יכולה לקבל יותר? כי כמה מהחיים שלך היית בדפוס של להוכיח מי את, ליליאן? אוקיי? הייתי. יופי. אז כדי שהראש של הנחש הזה לא יתעורר, אנחנו צריכים להסכים להיות אנחנו יותר. אוקיי? ובגדול, ליליאן, מה אם הכל בסדר איתך? בדיוק ככה. ועכשיו, מה אני יכולה להוסיף כדי שיהיה לי יותר קל? אז זה אקסס יקרות שלי, למי שלא חווה את זה, זאת כיתת קצת מתקדמים, ועדיין אם הגעתם לכאן, סימן שאתם מסוגלות להכיל את זה ולקבל את זה. הרעיון באקסס הוא להסתכל על המציאות שלנו לא ממקום של חוסר, כי זה סיפורים ושיפוט עצמי ושיפוט רק הורג, אלא להסתכל על עצמנו מהתודעה של אני כבר שלמה. מה אני יכולה להוסיף? איזה טרמינולוגיה, איזה בחירה, איזה שאלה אני יכולה להוסיף? כדי שיהיה לי יותר קל. אוקיי? כדי שיהיה לי יותר קל.
אז למי שרוצה שיהיה לה יותר קל, הרבה יותר קל, מוזמנות להצטרף אליי ביום שישי הקרוב, זה הולך להיות ממש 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 כיף. ולמי שמוכנה כבר ועשתה את סדנת הברס, אז קדימה, לקפוץ למים, קורס היסודות, אתם לא מבינים, אחרי... בסוף היום שאלתי אותם, אוקיי? האם אתם זוכרים את מי הייתם לפני שהתחלתם את היום הזה? אתם, יש קשר בין מי שאתם למה שאתם עכשיו? והתשובה הייתה כאילו, אין. וזה רק אחרי יום אחד. אז מה אם יש דרכים היום מאוד מאוד פשוטות להשתחרר מכל תודעת האני, מכל ההגדרות, מכל המגבלות? לעשות את זה הרבה יותר פשוט על ידי זה שאתם מוכנים להיות שאלה ולא מסקנה. מי אני? זה אומר מיד הולך למסקנות. מה עוד אני מוכנה לקבל? זה כבר מרחב אחר. נכון או לא נכון? אז יש לכם שבוע שלם של לשחק עם המוכנות לקבל יותר. אוקיי? ואני... מה זה נקרא? מה? מה זה נקרא שאמרת לשחק עם המילה אנחנו? לא הבנתי. מחר בבוקר, עד כמה בבוקר מוריה? קודם כל לא הבנתי מה זה אומר, אני מתנגדת לקבל. אוקיי? רק לשים לב לשפה שלך, אוקיי? כי מה אם את כבר יודעת מה אמרתי? ומחר את רושמת לך בענק על המראה עם העדים של המקלחת, אנחנו. ומה אני מתנגדת להיות אנחנו? כמה מאנחנו אני מוכנה לקבל יותר? ויש לך כבר עשית מספיק סדנאות ויש לך מספיק שאלות, שאת יכולה לקחת מהשאלות של הסדנאות, ובמקום המילה כסף, לדוגמה, הסדנה שאת עשית, אוקיי? אז במקום המילה כסף להכניס מה אני לא מוכנה לקבל אנחנו, מה הגדרתי אנחנו, אוקיי? אני רוצה להזכיר לכם למה המילה אנחנו כאן היא כל כך משמעותית, אנחנו נדבר על זה בסדנה ביום שישי. כולם מסכימות איתי עם האקסיומה הזאת שהכל בנוי מאטומים? כן או לא? כן. כן. אטום בנוי לפי מה שאתם זוכרות, שיננתי בכם את זה, הרבצתי בכם את זה ביום ובלילה, מ-0.00000001, כמעט כלום, שנקרא חומר, והחלק השני זה 99.999999999 של אנרגיה, אוקיי? שזה ריק ולא ריק. זאת אומרת שאם אנחנו בנויים מסך הכל 0.00001 של חומר, אוקיי? ואנחנו מחוברים ל-99.999999 של יש, של הכל יש שם, אז מה אם אנחנו כבר אנחנו? ואין באמת אני. וכשאני מחזיקה בתודעת האני, אני בעצם בהתנגדות לקבל מה-99.999, מהאנחנו. ואתם חושבים שזה טבעי להגיד אני. שימו לב, אתם יודעים, לי יש תאומות, אוקיי? תאומות זהות. הקטנות שלי, בנות 12 עוד 100 תאומות זהות. אין אצלהם אני, יש רק אנחנו. וכשאני שואלת אותם, אבל אתם יודעות שיש גיא, ויש שירי, נכון, הם אומרות לי. אבל אין אני, יש אנחנו. וזה כל כך טבעי להם שהם בכלל לא מבינות מה אני רוצה מהם כשאני שואלת מה את בוחרת ומה את בוחרת. בסוף הן בוחרות אותו דבר. עכשיו זה כל כך טבעי להם, ואנחנו מנסים כאילו, המבוגרים כאילו להפריד שלכל אחת תהיה אישיות משל עצמה, שלכל אחת תהיה אני שלה. אז מה אם נסכים לראות את עצמנו כאנחנו? איך זה נשמע לכם? עכשיו, רובכם מכירות את המנטרה של אקסס, אז אני אגיד אותה כאן, ואני אתן לך אותה במתנה אוסנת, בסדר? מקבלים אותה בסדנה שנקראת אקסס ברס. לאקסס יש רק מנטרה אחת, ואין כאן עניין של שינון, אבל הרעיון הוא בעצם ליצור תודעה במוח שלך, ויברציה מספיק חזקה שתמשוך את החיים האלה אלייך, במקום שאת תתמצי. אז כולם ביחד איתי, all of life, comes to me, we do. comes to us. רוצות לקבל את זה במתקדמת? All of life comes to us. All of life comes to us. With ease and joy and glory. And glory. And glory.
עכשיו, למה אנחנו רואים את זה באנגלית? כי בעברית יש, זה צריך הרבה מילים כדי לתאר is, joy, glory. אז איך זה נשמע עכשיו, אם נסכים להיות ולקבל כעס? שיתפתי היום בקורס, אחד הנוכחים בדיוק התגרש. ושאלתי אותו, כאילו, האם רוב הוויכוחים שהיו לו עם אשתו היו על הקטע של מי צודק יותר? אז הוא אמר לי, ברור, כל הזמן רבנו מי צודק יותר. אז שאלתי אותו, האם פעם אחת עלתה לו למודעות השאלה, במקום מי צודק יותר, כי אנחנו יודעות שכל אחד צודק מנקודת המבט שלו, מה אם במקום מי צודק יותר, להיות השאלה, מה ייצור יותר עבור כולנו, עבורנו? וכשאתה פועל מתוך השאלה מה ייצור יותר עבורנו, האם למי צודק יש בכלל משמעות? עכשיו תגידו לי עכשיו בצורה כנה, אתם, כמה אחוז מהחיים שלכם חשוב לכם להיות צודקות? אה? לא חשוב לי להיות צודקת, שרונה. כבר לא חשוב לך? לא. כמה היה חשוב לך לפני שהתגרשת? היה חשוב. אוקיי. היום ממש לא חשוב לי, אפילו לאמא שלי הייתה לי איזו סיטואציה, ואמרתי לה, לא חשוב לי, לא חשוב לי. עשית לב איזה שינוי את מאז שבחרת להיות שאלה. ותגידי, וואו. אני יכולה לומר לך שנסעתי ברכב, לא זוכרת מתי, ואני עם עצמי, all of life, פתאום מישהו מסתכל עליי מאיזה רכב, אומר, זאת השתגע לגמרי, והוא מחייך. יופי, גרם כל לחייך. כיף לי, טוב לי. אז מה אם תאפשרו לחיים להגיע אליכם? חשבתם פעם על האפשרות הזאת שהחיים יכולים להגיע אליכם? באיז, ג'וי וגלורי? אגב, ניסיתי לפרש את זה בעברית, שרונה, לאמא שלי, אבל לא הצלחתי. את לא יכולה, כי בעצם איז זה הכלילות שבנינוחות והנינוחות שבכלילות, ג'וי זה השמפניה של השמחה, וגלורי זה הוד והדר ופרסום ווואט. אוקיי? שימו לב שבעברית היהודים באו לסבול, אז למה שיהיו להם מילים כאלה מסמכות? אוקיי? צר לי. אתם יודעים שאני פריקית של המילה, של השפה העברית, אבל לצערי אין בה מספיק מילים מסמכות ומעצימות. אבל אפשר לומר בעברית, כל החיים מגיעים אליי בכלילות, בשמחה ובגלורי. אנחנו ממליצים שלא, כי להפך, דווקא כשאת אומרת בשפה שהיא לא השפה שלך, אז את מצליחה לעקוף את המים מהר יותר, אבל את עשי מה שעושה לך טוב, אוקיי? אז בנות יקרות, התרומה שלי, הבחירה שלי להיות תרומה בשיחה הזאת הייתה להסביר, להראות לכם שכל הגדרה שיש לכם על האני היא בעצם הגדרה שמפרידה אתכם וגורמת למרחק ביניכם לבין מה שאתם באמת רוצות לקבל. ואם תהיו מוכנות לשחרר את הגדרת האני, ואני יודעת, זה לא בשעה, אוקיי? ואפילו יכול להיות גם לא בארבעה ימים של קורס היסודות, אבל אני יכולה להגיד לכם שבוודאות, הרבה יותר קל אחרי ארבעה ימים של קורס היסודות, להפוך להיות תודעת האנחנו. וכשאנחנו מוכנות להסתכל על האנחנו ומה ייצור יותר עבורנו ועבור כל מי שנמצא סביבנו ועבור העולם כולו, ומתוך המרחב הזה ליצור בחירות, כל חוויית האני שלכם משתדרגת, אוקיי? ועל לאבד, רונית, בשייכות, אולי אנחנו נדבר בשיחה הבאה, כי כבר עברנו את השעה שלנו, אז תודה רבה לכם מזה. תודה רבה. מה אפשרי שיהיה טוב מזה? אהבתם את השיחה? מוזמנים ומוזמנות לצפות ולהקשיב לשיחות הקודמות בדף הפייסבוק וביוטיוב תחת השם שרונה הדר חורי. מוזמנים גם לעקוב אחרי דף הפייסבוק שלי ולהיחשף לעוד תוכן מעצים ומאפשר. תוכלו גם לקבל מידע על הסדנאות והקורסים הקרובים שיאפשרו לכם להגיע למחוזות חדשים ומפתיעים. מה אם הכל עוד אפשרי? תודה לכם. ולהתראות.